המנהל היה, קראו לו שרבין, שם המשפחה. כן. והוא היה קומוניסט אדוק מאוד. מה זאת אומרת אדוק? הוא בעד הקומוניזם היה נותן את החיים שלו. כן. ככה חשבנו. כן. ברגע שהגרמנים נכנסו, למחרת ראיתי אותו בעצמי עם סרט אדום, עם הצלב קרס פה. הוא נאצי אדוק. על יד הקיר עומדים מאות מאות אנשים, יהודים. והוא המשגיח הראשי, האדון שרבין הזה. ואני עומדת, לא יודעת מה לעשות, כמו כולם, עם הפנים לקיר. ופתאום אני מרגישה פה איזו דחיפה. אני מסתכלת, אני רואה אותו. עם הפס הזה, עם הסרט הזה, נעשה לי לא טוב על הנשמה. אני לא מדברת, לא שואלת שום דבר. אבל אני יודעת מה שאני עשיתי ואיפה שאני עשיתי, רציתי לעשות טוב. והוא ידע את זה. והוא אומר לי בשקט, בשקט, תצאי מכאן ותרוצי פה מסביב ושאני לא אראה אותך יותר פה. אבל אל תגידי שאני אמרתי. וכך אני ניצלתי וכולם הלכו. היינו מקבלים מנות בשר, בשר של סוס. כן. ואת חושבת שלא אכלנו? אני זוכרת, זה הכל עכשיו נכנס, עכשיו זה נכנס לי בראש, בכלל לא חשבת על פעם. הייתם מקבלים הקצבה כזאת, כל יום או כל שבוע? כן, לא, כל שבוע, כל שבוע, אני לא זה, אני לא זוכר. כן. הצטרכו לרחוץ את זה ולשפוך על זה חומץ או מלח שהריח יצא. כן. או בישלו, תיגנו, אני כבר לא יודעת, ואכלו את זה. כן. וחוץ מבשר סוס, לחם קיבלתם? כן, קיבלתם, היה בהקצבה הקטנה. בהקצבה מאוד קטנה. הייתם רעבים בתקופה הזאת? לא כל כך רעבים, אבל רעבים, כן. הבטיחו להם להסתיר אותם. כן. ורצו לקחת גם אותי. כן. הגויים האלה היו לטווים? כן, כן, כן. ואני אמרתי, אני לא יכולה ללכת, איפה? אני אשאיר את אבא שלי פה. אז אני סיפרתי לאבא, אז הוא אמר, אל תלכי, אבל תרוצי. תעזבי, תלכי איתם. אני אומרת, אני לא יכולה. זה יהיה לי, אם אני לא אחיה, אני לא אחיה, אבל אם אני אחיה, אז אתה תהיה לי תמיד על המצפון שלי. הם לא ישירו אותך סתם ככה, אם אתה לא תגיד איפה הבת שלך. אני לא הלכתי. פשוט לא הלכתי. ובאותו יום באים אנשים הביתה מעבודה, נכנסים לגטו, מספרים לי סיפור שהזוג הזה הלך להסתתר, ובמקום הגאים הגיעו האס-אס ועצרו אותם. הם לקחו את כל הדברים והסגירו אותם. הסגירו אותם.